конечно, על המפה הכי גרועה בעולם. כן, אבל זה הצעת לי הזדמנות. מעניין. מה? הצעת לי. אני יודע. ג'וץ'. תצאו גם. כנסו. ממש בוא. אתה הולך בפרקור לעבוד? אבל דניאל, כנס שוב פעם. כן, נכנסתי וזהו, כבר אין לי אתכם. נכנסתי שוב ואין לי אתכם. אז חפש אותם. אין, נחפש, אין. כאילו למטה. הכי למטה אתה יורד, הכי למטה ורואה משהו ירוק כזה. מה הקשר? אני שומר בשביל אצבע זר. Я не здесь. Как сказала, Я- что переоденься в домашний, так вот будешь показать. Я сейчас с друзьями, мам. הוא מגניב. Завтра есть школа? הוא מגניב, זה נותן לי מלא כסף. Есть. איפה אתה, אלכס? דניאל, קניתי לי עץ לימונים מיוחד, הוא בהמשך, תסתכל. כן, ככל שהעץ יותר יקר, ככה הוא מביא יותר. כן, אני יודע, קניתי אותו והוא טוב. היי, אני איתכם. גם הוא הביא לך, הרבה, לא? דניאל, אני נותן לך תרומה. מה תרומה? אין לי עדיין בית. אין לי עדיין בית. תהיה הבוס של מישהו זה לא יש. תרמתי לכם 100 שקל. יאללה, חבל שאתה לא יכול לבוא לו. רפאל. עכשיו אני תורם לך 1,000. בוא. אל תיקח את הראשון, תיקח את השני. קח את השני. לא, אני לוקח את הבוס. כן. אני בא לתרום לך. ותרמתי לאלכס. תרמת לי כסף. נותן אותו לדניאל. דניאל משקיע. חכה שנייה. Mamá, cuídate de Dios. דניאל. תסתכל את העיניים. דניאל, תראה את תרומתי. אלכס, הרבה. הכי מקסימום. דניאל רומס. אלכס! תודה. ייי, 500. סיכון כספי, תרמתי לך 1,000. ושיער, מקסים תרם לי שיער. עכשיו אני קראה. אני גם, האמת שאני לא אתרום לו לפה, כאילו, תמיד אני. אני אנסה לפרוץ אליכם. הבית שלנו משוריין לגמרי. בוא ניכנס מה פנימה. אתה טראמפ? מקס, בוא נלך לישון. לא, אני עכשיו עובד קצת. דניאל, איך התרומה שלך? אתה נהנה איתה? אני מזיין. דניאל, יש צופים קטנים. די, באמת, דניאל. אתה לא צריך... דניאל באמת... מקס באמת אמר משהו. כן, יכולים לעבור אותך. נכון, זה... ומה עם אמא שלך תסתכל את זה? כן, ממש תסתכל על הסדרה שלו. אתה יודע שהיא מאוד חשובה. מקס. לא, עברתי דרך זה שלך. איפה אתה? מתתי, עברתי דרך זה שלך בטוח. תרמתי לכם 100 שקל. מקסים, תרמתי לכם 100 שקל. למי? לי או למקס? למקסים. לך. לאלכס. כסף. אני משיג עוד כסף. הגעתי כבר ל-500. אני עובד בחווה רק לחקלאים, דניאל. תלמד. חווה חקלאית זה בריא לגוף. לא השיעור, החווה עצמה. כן. כן, יש לנו את הפרויקט הזה של החווה חקלאית. ממש משעמם. מקסים, אתה יודע מה עשינו היום בחווה החקלאית? מה? לא יודע.
סתם, שתלנו עציצים. אומייגאד, יש עציץ שעולה 10,000. מה? כן, אני יודע. אל תקנה אותו בחיים. למה? כי הוא בדיוק אותו דבר. הם כאילו, מה שעולה הכי הרבה, זה, אתה יודע למה הוא עולה כל כך הרבה? איך? כי הוא סתם האחרון. ככה. כי הוא האחרון. אז זה שעולה 2,000 שקניתי בסוף שם בפינה כזה, הוא בדיוק אותו דבר. כן, אז אני קונה את העציץ. נאצי יש לך 5,000. כן, אתה יודע. אני זורק כמובן. לא עשיתי אותם על עוד 2 עציצים. А, вот и мои, смотри, синие тапки мои, ты не видел, Максим? Ну что, вот эти серые. בוא נראה לצופים מה השעה עכשיו. Ни одной пары. Я говорю, מה? מה השעה עכשיו, מקסים, אתה יודע? работу беру, все, мне говорят, как удобно. עכשיו